תודה שחזרתם. ספורטאים אולימפיים לא מנצחים בלעדיו, הוא מעמיד על הרגליים שרים, אלופים ושחקנים, ואוליגרכים מטיסים אותו לחול רק בשביל שעת טיפול. אדם בדיר הוא הפיזיותרפיסט הכי עסוק במדינה. נוגה ניר נאמן יצא לפגוש את המטפל הערבי מוסלמי, שכמעט עזב את הארץ בזמן מבצע שומר החומות, אבל בטוקיו התעטף בדגל ושר את ההמנון. מה יש לו? ילד. תאמנת היום לך? קצת, עשיתי כושר ונגמרתי. שלום, מאסטרו. מה העניינים? מה המצב? תעשה את התנועה עוד פעם. זה? כן. מה קרה? כתף. הנה, בדיוק. זה? מה, שיחקת טניס אז? כן. רואים לך מחשב, שמעת את זה? אתה יודע את זה? כן. אה, כן? בעולם ההתעמלות, אני לא אוהב את זה, ממש לא. אין מטפל שצריך לאהוב את זה. מי שאוהב את זה, אוהב את עצמו. אני מטפל, אני פיזיותרפיסט, נקודה. תמיד שואלים אותי, תגדיר את עצמך בכל כנס או בכל הרצאה. אדם בדיר, פיזיותרפיסט, נקודה. כולם פה על הרגליים עושים כבוד לדולגופיאט, מאחוריו אדם בדיר, נכון? נכון, אדם בדיר הפיזיותרפיסט, הוא לא רק פיזיותרפיסט, הוא גם עוזר מנטלית, זה חבר, זה משפחה. כמה פשוטה וטבעית נראית לנו ההליכה של אדם עם דגל ישראל, כמה טבעי לראות אותו, פורס אותו בין ידיו כמו עוטף את האלוף האולימפי שלו, עשור של הכנות לרגע הזה. אוטיומה, מה אתה אומר? אוקסנה צ'סטוביטינה, האגדה האוסבקית, היא אחת המטופלות האולימפיות המפורסמות שעברו תחת הידיים של אדם בדיר. כשמסתכלים על תעודת הזהות של אוקסנה צ'סטוביטינה, בת ה-41, קשה להאמין שהיא עוד עושה סלטות באוויר. הנה ניקיטה נגורני, מהמתעמלים הטובים בעולם, הוא הציל את הקריירה של האוקראיני הזה, אולג ורנייב, ובארץ מספיק לראות את התמונות במכון שלו כדי להבין שהוא המומחה. אם יש סלב בתחום הפיזיותרפיה, אדם עונה להגדרה. נירית, דרך מאיר, ישראל, שחקנים, אומנים, פוליטיקאים, דיפלומטים, כולם עוברים תחת ידי הקסם שלו. משקם את השבורים, מציל את מי שבקושי עומדים על הרגליים. אחרי ניתוח ברך? כן. תודה. גב? גב. מולטי. מולטי מה זה? איירון מן שנפצע, אוקיי. ולמרות שהרגע הזה באמת נראה טבעי אחרי עשור של הכנת ארטיום דולגופיאט לזהב, הוא גם רגע מורכב, בעיקר כשמבינים שהאיש העטוף בדגל הוא מוסלמי, מכפר קאסם. שלום. בוקר טוב, אהלן. גילוי נאות, את אדם הכרתי לפני יותר מעשור כששיקם אותי מפציעה. אתה רגיל שאנשים נפגשים איתך, הדבר הראשון שהם אומרים לך זה איפה כואב להם? נכון. ככה זה, נכון? אז תקשיב, אני אסביר לך איפה כואב לי? לא, סתם. היום באנו לא לדבר עליי. ברוכים הבאים. זה לקח הרבה מאוד זמן לשכנע אותו להסכים להתראיין, לעמוד בפרונט. מבחינתו תמיד הספורטאים הם הסיפור, אבל לאדם יש סיפור מיוחד שהוא השראה לכולם. פעם ראשונה שלי בכפר קאסם, איך קיבלו אותך פה? איפה שאני הולך, מזהים. אפילו הייתי אצל הספר, הוא אומר לי, מה, זהב, אה? אז יש גאווה, כן. יש הרבה גאווה. מכירים אותי מלפני, אנחנו משפחת בדיר, משפחה מאוד גדולה בכפר. השם המוכר ביותר במשפחה זה ווליד בדיר, כמובן. נכון, שחקן כדורגל. איך הוא קשור אליך? בן דוד. אה! כשהקורונה לא סוגרת את נטבג, אדם טס מסביב לשעון. תמיד יש תחרות, אליפות, משחקים, טיפולים. הנה הוא עם אלכס שטילוב שלו באולימפיאדה בלונדון. מה ייתנו השופטים לשטילוב? אנחנו ממתינים. כאן בריו, בערב הפתיחה. איפה תרועות מהקהל, איזה יופי. האולימפיאדה בבייג'ין. אז הכנתי את כל האקרדיטציות, את כל התחרויות שעשיתי במהלך השנים. אתה שומר הכל? כן, וזה חצי. זה אליפות העולם עם המדליית כסף של ארטיום ב-2019. 2013? פה 2013, יו. זה אליפות אירופה שאליק זכה בזהב הראשון, היה לי אליפות אירופה הראשון. מה, זה כמעט עשור? כן. כשאדם לא בחול, הוא במכון שפתח באסותא תל אביב. יוצא מהכפר מוקדם בבוקר, חוזר מאוחר בלילה, עובד גם בשישי, גם בשבת. תמיד הרי יש מישהו שבור לתקן דחוף, אבל בסוף כל יום הוא תמיד חוזר הביתה, לכפר קאסם. חשוב לך גם הילדים וגם אתה תהיו בסביבה ערבית? לא, זה פחות. הילדים שלי אשכנזים, חבל על הזמן. מה זה אומר אשכנזים?
הם מדברים אנגלית שוטפת, הם חיים בחברה שהיא מעורבת. אבל הכפר זה העוגן. הכפר זה עוגן. זה עוגן מסיבה אחת פשוטה. בלי זהות, אתה לא תוכל להמשיך קדימה. ולא תוכל להציג את עצמך במצב הכי טוב שאפשר. ואני תמיד מאמין בזהות הזאת, ולא מתבייש בה. אז אני שם אותה תמיד בפרונט. גם כפר קאסם זה שם, סבא שלי נהרג בטבח. אבל אני אומר תמיד מצד שני, צריך להסתכל קדימה. וצריך לסלוח ולהתקדם ולהרגיש שייך ולהיות חלק מה. שרת ההמנון באולימפיאדה. יש לי צילום של כל תקווה שלקחנו על זהב, והיא מצולמת אצלי בטלפון כמו שצריך. למה יהודי בארצות הברית צריך להיות שייך לארצות הברית ולהרגיש שזה ההמנון שלו והדגל שלו ואני לא? כי ההמנון היהודי, הישראלי, הוא יהודי. ויש שם נפש יהודי הומייה. אז נפש אדם הומייה. זה מה שאפשר? כן. אתה לא שר נפש יהודי. לא, לא תהיה נפש יהודי, תהיה נפש אדם. כי כולנו בני אדם. אתה משנה רק את המילה הזאת? כן, רק את המילה הזאת. עם כל הכבוד למלחמה הזאת של תתנו לי המנון שיתאים לי ואני אהיה אזרח, אם אתה לא מרגיש אזרח, אתה אף פעם לא תרגיש אזרח. אבל יש כאן הרבה אנשים שהם לא מרגישים אזרחים, או שמרגישים אזרחים פוג ב'. דווקא היה לנו שיחה עם הילדים שלי אתמול על זה. ואחד הדברים שתמיד אני אמרתי להם, שאל תחכו שיתנו לכם. תוכיחו. תוכיחו שאתם יותר טובים. שאתם אזרח סוג א'. לא סוג א', מעל א'. איפה זה החדר? פה. אוקיי, למה בגלל, צריך כאן בגלל, חדר של מאושר שבק? כן, בגלל שיש לנו היסטוריה מאוד ארוכה פה? של טיפול באנשים שצריכים הבטחה נגיד, או כן. דרך גבוה מבחינה דרך ביטחונית, קודם כל זה חדר שהוא נעול. אוקיי, אי אפשר להיכנס. אי אפשר להיכנס. אוקיי. דבר השני, הוא בבידוד. יש פרטיות כאן, כן. דבר שלישי, יש גישה עם מעלית נפרדת. והתנאי שהיה שיהיה חילוץ. מגיעים הנה המפכ"ל, אלופים בצה"ל, שרים, דיפלומטים, אנשים שזקוקים להרבה פרטיות. אוליגרכים גם מגיעים הנה? גם נסעתי וגם הגיעו לפה. פשוט שולחים לך מטוס פרטי לקחת אותך אליהם? אני אגיד את זה ככה, כן. לטיפול. מטוס פרטי, לוקחים אותי לטיפול, זה ביקור בית. בעצם. אני עושה ביקור בית במוסקבה, או בקזחסטן, או באוזבקיסטן. מדהים לשמוע על הצעות העבודה שאדם מקבל מכל העולם על בסיס קבוע. במשך שנים הוא מסרב. אחרי לונדון גם קיבלתי הצעה מצסקה מוסקבה לעבור למוסקבה ולעבוד עם הקבוצת כדורסל באופן שוטף. ואחד הסיבות זה שאחרי לונדון אני ואלכס ישבנו באוטובוס אחרי התחרות לבד, ואמר יאללה, ממשיכים לעוד קמפיין. עכשיו, כשספורטאי שלך אומר לך, ממשיכים לעוד קמפיין, ואתה אומר את המילה, אני לא פורש עד שהוא לא פורש. לא, מצד שני, אם הייתם מודע להצעה, אולי לא הייתם... אבל רגע לפני טוקיו, אדם שקל לראשונה בחייו באמת לעזוב את ישראל. זה קרה במבצע שומר החומות. זה היה משבר. זה היה משבר אישי. משבר אישי מאוד קשה, כי זה התנגש עם כל מה שאתה מאמין. אתה בא לעבודה, אתה מנסה לשדר עסקים לרגיל, אבל בן אדם שהוא אמוציוני ומרגיש את זה וחווה את זה, כשזה מגיע אליך הביתה, זה כבר עובר. אני לפני אולימפיאדה, לא לשכוח. אפילו היו מחשבות מאוד קשות של האם זה המקום שלי גם. עד כדי כך. לעזור? כן. שם חשבתי באמת שהגיע הזמן. כאילו כמה אפשר להילחם? למה הילדים שלי צריכים לחוות ולתת את ה-200% בשביל להוכיח משהו? בתקופה ההיא אני כן הרגשתי שאני חייב להתקשר אליו, והיו לנו כמה שיחות, ובערב תמיד איזה... תרמתי לאדם טלפון ודיברנו. אני יכול להבין אותו ב-100% ואני איתו ומחזק אותו, אבל לא ידעתי שהוא היה... עד כדי כך במחשבות ובכלל לעזוב. אדם הוא בן אדם מאוד מצליח בארץ, כן? באותם ימים הגיעה באמת הצעה מפתה לאדם, הישר מהארמון בדובאי, לעבור לשם ולהקים את מכון הפיזיותרפיה הלאומי של האמירויות. אדם כמעט אמר כן. את יודעת מה זה להגיע למצב שאתה אומר לבן שלך אל תיסע באוטובוסים, אתה לא יוצא מהבית? את הקטן שלי שלומד בבית ספר בעיר אחרת, אני צריך להסיע אותו בעצמי, ולשמור עליו, ולא לתת לו להסתובב פה ולא להסתובב שם. הוא היה יוצא באוטובוס, למיני לעצמך, יש לו את הסמל כתוב בערבית על החולצה. ואני יודע איזה ילדים יעלו לאוטובוס ומה יעשו לו. סתם, כי בא להם.
כי שנאה חלחילה בכל דבר שעשינו. קשה לחיות ככה. קשה לחיות בבית שלך, כשאתה מרגיש בבית גם. אני לא בן אדם שמרגיש שאם אני יורד לתל אביב, אני יורד ומבקר בתל אביב. אני אזרח תל אביב. אני מכיר כל מסעדה וכל שף וכל מקום פה. גם כולם מטופלים אצלך, בוא נודה על האמת, כן, לעמוד יום שלם במטבח זה לא דבר משהו. כן, יש מספיק שפים שמסתובבים פה, ואתה אומר לעצמך, אני לא יכול לשבת ולא יכול לתת לו לדבר בערבית. והבן שלי היה רגיל שאין הגבלות. אף פעם לא שמע את המילה, אתה אזרח סוג ב'. ופתאום כל מה שמובן מאליו מתפרק? נמחק טוטלית, נמחק ברמה הזאת שאני אישית אפילו, בדברים שחוויתי בחיים שלי, עם גזענות ולא גזענות, ועם כל הבגרות שלי, פתאום היה לך פלשבקים שזה קיים, זהו. שזה חלק מהמקום הזה, וזה לא ישתנה. אי אפשר לבטל את זה. ומה שיחזיק, באמת מה שירים, זה הצוות הזה והאנשים שמסביב. והספורטאים שלו, והמטופלים שלו, ואנשים שחייבים לו את העמידה ואת התפקוד שלהם. כל אלו החזיקו אותו, את האיש עם הלב הענק הזה שלמרות המשבר, לא נכנע לרוע. אנחנו כולנו עם תקווה, לא? נכון. בסוף זה חלק מהעניין. אנחנו אנשי התקווה. אם אני אעזוב פה, והוא יעזוב, והוא יעזוב, והוא יעזוב, והוא יעזוב, אז מי יישאר כאן? כל עוד באמת, אנחנו לא נעזוב, וכל עוד באמת, כל אחד מאיתנו בצד שלו, את יודעת, יעשה בשביל לגשר על הפערים האלה, בשביל להבליט יותר את הקולות שקוראים, את יודעת, להכלה וקבלה של כולם. את יודעת, פה זורים עוד משהו ופה זורים עוד משהו, בסוף זה... בסוף משהו טוב יצמח. בסוף משהו טוב יצמח, בטוח. גרנו ביחד באולימפיאדה. גרתם ביחד, נכון? חדר ליד חדר. הוא נוחר? אני יושן עמוק, אז... לא יחד. כן. האדם הוא הכל. גם חבר וגם כמו אבא וגם פסיכולוג וגם כזה. יש לו הרבה תפקידים. הוא מכיל את הכאבים של כולם מהבוקר עד הלילה. מכיל את התלונות של כולם, את הסיפורים של כולם. ממש לא רק של הספורטאים הגדולים. זה עולם הראשי של הטיפולים. כן. וכל אחד מהאנשים, אתה יודע מה יש לו? נכון. כל אחד מהמטופלים. כל אחד מהמטופלים גם לא שלי. אדם, יאללה, באמת, גאה בך. אדם הוא כזה, ואני חושב שזה חלק מהיופי שלו, בזכות זה. הרבה מהספורטאים והמטופלים נקשרים אליו, כי יש לו אינטליגנציה רגשית מאוד גבוהה, וזה מה שיפה, בתור מטפל גם. 1,000 מטרים רבועים של חדרי טיפול באסותא, 30 משפחות מתפרנסות מהמכון שאדם פתח, העומס על כתפיו עצום, הלחץ הכלכלי בתקופת הקורונה לא היה פשוט, ואדם שומר את הכל בתוך הלב הגדול שלו. ומי מבין את הבעיות שלך? שלי? אני עובד כל הזמן, זה בסדר. מה שלומנו? אני בסדר, אני כאילו... אפס כן? לא שיש. כל הזמן. קוראים לו קוסם, מחשף, ידי הזהב, אבל הלב זהב לא פחות, והמסר לכל מי שחי כאן בארץ זוהר לא פחות. קוראים לי אדם בדיר, אני ערבי ישראלי, ואני גאה בזה. מסר שכל אחד יכול. תסביר אותך, ערבי, יהודי, אשכנזי, לא משנה מה. בסוף צריך לעבוד קשה ולעבוד מהלב. נוגע. עכשיו אנחנו לפרשת ברית.